אותו ילד קצת מדרדר, אתה לוקח אותו לידיים, בונה אותו לאט לאט. הסכים אחרי הרבה שכנון להגיע ישיבה טובה, ואתה מפקח עליו, נתון לך בדמי כיס, כזה. יום אחד פתח לו השכל, אבל זה פה אני נשאר. פה יושב כיביתיה, פתאום כולל, פתאום דיינות, פתאום גדול הדור. אתה מה עשית? לקחת הילד שעמד ללכת במקומות אחרים, והצלת אותו לדורי דורות. הרב עובדיה, למה הוא זכה לכל הגדולה, אתה חושב? ספרים, זה גם נכון. הרב עובדיה זכה בגלל שבמוסררה, בקטמונים, בשכונות שהיית צריכים ללכת מקסדות. אבל גם קצת שחפץ למנוע בעיות. מוסררה זה לא היה מקום של גן עדן. סיפר לי אחד שהיה גר שם, אבל אנחנו היינו אנשים לשמור. תמיד היה בא הרב הזה, מפורת יוסף, אוסף אותנו, תמיד היה לו שקית ביד, פעם שקים של אסקימו, הכל זה אסקימו פעם, פעם שקים של סוכריות. מי שילמד איתי, אני אתן לו. מה אם פרשת שבוע, מה אמר השם לאברהם, ואומר לך איתו, כל יום שעייתם, אף אחד מאיתנו, לא ירד לרחוב, את כל נוסם בישיבה. טוב, אני עכשיו דיין. אם הייתי ממשך שם, מה הייתי? אתה רואה? זה הרב עובדיה עשה כל השנים. עד יום האחרון, בין כל מיני אנשים, בורחו, משהו, מחבק אותם, תן להם קצת ככה על פניהם, לסדר את הקליפות. כל החכים קיבלו ממנו, כדי ש... אתה מבין? וקרב אנשים. כלום. מקומי אנשים גדולים, מכובדים, בטלים פעם, מתביישים ממנו, מתביישים להסתכל על הפנים שלו. היו להם דברי כיבושים. הוא אמר לנתניהו, מה שעשית לנו עכשיו, זה יותר קשה מעובדן הבן. בוא נחם אותו, אמרת, זה מה שעשית, אתה גזרת את התורה לגזרים. סילקת את האנשים בני תורה, נתת לאחרים את מקומותיהם. זה עוול מה אתה עושה לנו. אבל נשתדל, נשתדל, כן, עד עכשיו לא, לא יצא כל כך טוב. לכן, אתה רואה שצדיקים מרוב הענבה שלהם יורדים עד האפר של האנשים. כל מיני אנשים פשוטים, ילדים, אשרה בשחלקום. ההנהגה של הרב עובדיה, שהוא נהג כל השנים, בקרבה לזולת, בעצרות שהיה עושה בכל מקומות. זה נתן דרך חיים למיליוני אנשים. לכן גם אלה שלא הכירו אותו בעולם, המעמד של הלוויה שלו, מה אתה חושב? אגב, זה לא חזי, מה זה לחזי? כל אדם, יש לנו אחד מהשעי, אומר, תשמע, עם כל הצער של פטירת הרב עובדיה, אבל אני משל הרווחתי המון. כל הכיפות שלו מכרתי, זה 30 שנה, יש לי כל מיני כיפות, מכרתי היום, למשל שום כיפה. כל אחד הרוויח מכיוון אחר, זה הרוויח שבמרפסת שלו היו אנשים. אמר לי אחד שמי שלו של 500 שקל, לא נתן לי כסף מרפסת. מה, עשיתי קופה, עשיתי קופה. כל אחד ראה את העובדה מזוות אחרת, אחד ראה אותו צריך כיפה, אחד ראה אותו צריך קופה.